והיה אחריכן אשפוך את רוחי על כל בשר, וניבאו בניכם ובנותיכם, זקניכם חלומות יחלומון, בחוריכם חזיונות יראו. וגם על העבדים ועל השפחות בימים ההמה אשפוך את רוחי, ונתתי מופתים בשמיים ובארץ, דם ואש ותמרות עשן. השמש יהפך לחושך והירח לדם, לפני בו יום אדוני הגדול והנורא. והיה כל אשר יקרא בשם אדוני ימלט, כי בהר ציון ובירושלים תהיה פלטה, כאשר אמר אדוני, ובשרידים אשר אדוני קורא.